סימה יקרה ואהובה שלי, מזל טוב, מזל טוב, מעומק הלב לרגל יום הולדתך. אז עופר, בעלך אהוב אלשין, ואני כל כך אוהב אותך, כי את חברה ואת שותפה, ויצרת מפעל חיים מדהים, שאת מקדמת ומטפחת תלמידות ותלמידים, יש לך משפחה גרעינית מופלאה. אני רק רוצה לומר לך שאני אוהב אותך, ומאחל לך את כל הטוב שבעולם, שתמשיכי ליצור ולחלום ולדמיין ולהיות כמו שאת. סימה, עם החיוך הענק והמקסים. אני שולח לך חיבוק ונשיקה. מזל טוב. מזל טוב! היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, יש פה מסיבה. היום יום הולדת, היום יום הולדת. סימוש! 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 תראי, אני מחזיקה את החמש, חמש תעלה. מזל טוב. ואני אפס. אבל לא שומעים, זה קונקרטי. שומעים, שומעים. תאכלי לה. אחותי הקטנה, אני לא תחיגת לגיל הזה, אבל אני מאחלת לך רק עושר, בריאות והנאות מהחיים. כמובן, שתלמדי ליהנות מבעלך הטוב האוהב, ומגילת וירדן המקסימים. כשנעבור את המשבר הזה, אז אנחנו חייבות אחת להשקיע את הטיול למדריד, אני לא שוכחת לך את זה. ועכשיו אני. עכשיו אתה. סימה, מזל טוב. אני רוצה להגיד לך שני משפטים שתקחי לחיים כל הזמן, לכל מקום שאת הולכת. הראשון זה עדיף תל אביב מאשר בחורף, והמשפט השני, אין הבא אישה אני אשם. זהו, בכל מקום שאת הולכת תזכרי את המשפטים האלה. מזל טוב. סימה, קלתי המהממת, מזל טוב, יום הולדת שמח, אוהבת אותך, שתמשיכי לפרוח ולצמוח ולהיות האישה הכי טובה לבן שלי. 50 זה קשה, מאמי, 50 זה קשה, ועוד עם הקורונה הזאתי חשבנו לעשות חגיגה גדולה, אבל אחרי הקורונה בעזרת השם. שתמשיכי שיהיה לך רק בריאות ואושר ואושר ושמחה ובריאות. סימה, גיסתי היפה, אני מאחלת לך הרבה בריאות ואושר ועד 120. את בהחלט משתבחת עם השנים, את מהממת, כל העשייה שלך והמשפחתיות ואיך שאת דואגת לאחי אהובה שלי, אני מאחלת לך שכל שתבקשי יתגשם, ששנה הבאה נחגוג יום הולדת הרבה יותר יפה בשבילך, ועד 120, ושהילדים יפנקו אותך ובעלך יפנק אותך, ורק בריאות, אני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד, אהובה. לסימה אחותי יקרה, מזל טוב לרגל יום הולדתך ה-50, אוהבים אותך מאוד וגאים בך על היותך מנהלת בבית ספר לילדים, כל אשר תפני תשכילי ותצליחי. שאי ברכה, שיהיה לך שלום בבית, נחת מהילדים, וכל אשר תפני תשכילי ותצליחי. סימה יקרה, המון מזל טוב, אושר, בריאות, הצלחה, נחת מהילדים, השם ישמור אותך לעוד 70 שנה, אוהבים המון, ותצאו לבלות, בסלון, מזל טוב. סימה גיסתי, יום הולדת שמח, הגעת לגיל 50, זה גיל לא צחוק, זה גיל רציני. אני מאחלת לך בריאות, עושר, אהבה, נחת מהילדים, ונחגוג אחרי הקורונה בעזרת השם. קפה והוגה, אכפת לי גם ארוחה. יאללה, ביוש, אוהבים אותך. סימוש, יום הולדת שמח, בריאות, עושר, נשיקות, חיבוקים וירטואליים. וכל שתבקשי אילו יהי, אני יודעת שאת גם מבקשת בריאות לכולכם, אז בריאות, בריאות, בריאות. יום הולדת שמח, ממי. יום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשימה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לשימה. שימה יקרה ואהובה. בצל הקורונה חייבים, עם המסכה, עם הכפפות הכחולות וגם הלבנות. עכשיו, כדי שתשמעי אותי באופן ברור, אנחנו נוריד טיפה את המסכה.
נאחל לך, סימה האהובה, המון המון מזל טוב. ילשינו שהיום את חוגגת יום הולדת, אז קבלי מכל הלב את כל הברכות שבעולם, ותגשים את כל החלומות. תגידי, את מאמינה? לפני פחות מחודש, הרי נפגשנו בהכנות לפרס חינוך, צחוקים, להחליף, התקוטטנו וצחקנו. מתי זה היה? אני חושבת לפני שנה. לא יאומן, לא יאומן מה שקורה עכשיו. אנחנו בבידוד, שומרים מרחק, לא מתקרבים, אבל אנחנו כולנו בטוחים שגם זה יעבור ונחזור לשגרה האהובה. וסימה מבית ספר בארית הרים, היי דינה, את מי שיבצת? כמה כיתות? 2, 3? באמת, איך זה יכול להיות? אז היום יום הולדת, חגיגה נחמדת, אוהבים אותך, מזל טוב, כל הברכות שבעולם. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לגיסתי היפה, סימה האהובה שלנו, ביום הולדתך, מאחל לך בריאות, אושר, ממשיכי להיות מדהימה כמו שאת, אשת חיל, אשת אשכולות, אישה חכמה, נבונה, אמא מדהימה, אישה לתפארת, אוהבת אותך, מאחלת לך את כל האושר שיש, כי מגיע לך בזכות, יום הולדת שמח, תהני כמה שאפשר, משיקות וחיבוקים, אהובה שלי. עוד 120. הולדת, יום יום הולדת לסימה, לגיסתי היקרה, מקסימה ביותר, אוהבת אותך כל כך, מזל טוב, הרבה שנים של אושר ובריאות, נחת, אושר מהילדים, מהכי החכם והחמוד הזה, ואת אין עלייך בעולם. אני מה זה אוהבת אותך, עד 120, ששנה הבאה נחגוג לך הרבה יותר יפה, ולא רק ככה בדרך מסכים. עד 120, תמשיכי לעשות חיל. סימה יקרה, מזל טוב, הרבה בריאות ואושר ושפע בהכל, מכל, כל. ושתמשיכי לחייך ולחבק את המשפחה ואת החברים ואת כולם עם נתינה גדולה גדולה גדולה. באהבה רבה, רוני, עירית וכל הילדים ורואי במיוחד. המון מזל טוב, עד 120, אושר, בריאות, הצלחה, אהבה אינסופית עם דוד שלי, אופר האלוף, שתהיו תמיד מאושרים, שהילדים שלך תמיד יהיו בריאים ויתנו לך המון נחת, אוהבת אותך הכי הרבה בעולם. סימה, גיסתי האחת והיחידה, המון המון מזל טוב, במלות לך יובל שנים, מאחלים לך כל מה שתרצי. המשנה באבות אומרת, בין 50 לעצה. יהי רצון שממלות לך 50 שנה, תשכילי לתת עצות לאחרים, לך ולכל הסובבים אותך, להמשך חיים יפים ומאושרים וכל טוב. אמן. מזל טוב, אחותי המהממת שחוגגת יובל שנים, אני מאחלת לך בראש ובראשונה בריאות בלי סוף, אריכות ימים, שמחת חיים, רוגע, שלווה, נחת מהמשפחה המדהימה שלך, שתדעי רק ימים טובים ומאושרים. אוהבת אותך, מלואם. מזל טוב. סימו שיקרה ואהובה, מזל טוב ליום ההולדת. תמשיכי לעשות חיל, להצליח בכל מה שאת עושה, להיות אישה, אימא, חברה נפלאה. הרבה לא השאירה לי להגיד, את מבינה, זה כרגיל, זו מורה. אז קודם כל, אוהב אותך המון. ושיהיה לך מזל טוב, ענק, בריאות, עושר. תהני מהילדים המקסימים, מהבעל הלא משהו, אבל בסדר. אתה רוצה לך חיים, תהיינו בעולם, החיים קצרים, ראית, היום קורונה, מחר משהו אחר. תהנו, תתקייפו, אוהב אותך המון המון השבה. ואני לא השארתי לו מה לברך, אז תראי כמה הוא ברך. אז יקרה ואהובה, שיהיה לך הכי טוב בעולם, ובראש ובראשונה, בריאות. והנה, גם לירון רוצה להגיד לך לסימה. תעשה ביי ביי לסימה.
תעשה ביי ביי. ביי ביי סימה, יום הולדת שמח, אוהבים אותך. סימוש יקרה, מזל טוב אהובה, יום הולדת מיוחד. מאחלים לך אושר, אהבה, שמחה. בריאות והצלחה, ו... ברגע שיסתיים פה כל הבלגן הזה של הקורונה, אנחנו מתחייבים כולם לבוא לחגוג לך ביחד, ננסה לך שמח. שמח, שמח, שמח. נשמח ונהנה. אוהבים אותך. רק טוב, ביי ביי. היי סימוש, מזל טוב, יום הולדת שמח. אנחנו רוצים לאחל לך המון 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 בריאות, ומקווים שנתגבר על הקורונה הזאת. את רואה שאנחנו תקועים כאן בבית, כמו כולם. יושבים, משתעממים, אוכלים, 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 אנחנו בלי צבע, בלי איפור, בלי חזייה, בלי שום דבר. אבל... מזל טוב, סימה. סימה יום הולדת שמח, שולחת לך מלא ברכות ואיחולים, מאחלת לך בריאות ואושר ואת כל הטוב שבעולם. אוהבת אותך. מזל טוב, סימה, המון אושר ובריאות. מזל טוב, אדונה יקרה. אוהבים אותך, עידו, אלה. 11 לרביעי. סימה אהובה, מזל טוב. אוהבים. לחיים. לחיים, סימה, מזל טוב. סימה, מזל טוב. מזל טוב. יום הולדת שמח. הרבה הרבה בריאות, אושר ואהבה. מצטער שאני לא מגולח. סימה יקרה ואהובה. לרגל יום הולדתך, הרשי לי לאחל לך מזל טוב, בריאות טובה, ואושר, ונחת, והגשמת כל המשאלות. ובנימה אישית, תרשי לי לומר לך תודה, על שבחרת בהרבה מאוד אהבה, בחינוך שהוא פרופסיה של תקווה. מזל טוב, אוהבת אותך, נשיקות מרחוק. סימוש, חברה יקרה, טרו טרועה, יום הולדת הנה בא, יום הולדת 50, לא ככה ציפינו לחגוג, אבל את מיוחדת ולכן גם את יום ההולדת שלך אנחנו נחגוג בצורה מיוחדת. אני רוצה לברך אותך בים של בריאות, באהבה, שחייך יראו רק אור, שהעולם ייתן לך כמו הלב הענק שלך שנותן ונותן מבלי רצון לקבל חזרה. אני מכירה אותך שנים, עלייך אפשר להגיד שאני מכירה אותך מאז שהיית ככה. גדלת מאז, הלב שלך גדל, הנתינה שלך גדלה, ואת פשוט דבר טוב שקרה בעולם. אני שמחה ומודה לאל על הזכות שאת חלק ממעגל החברים המאוד מאוד קרוב שלי. אני רוצה שיהיו לך חיים מאושרים, שלוות הנפש והגוף, שיהיה לך חיי זוגיות מקסימים עם אופר הלא פשוט, אבל יש לו יופי פנימי, אל תשכחי את זה. שיהיה לך נחת מילדייך, אמן ואמן, ושתצליחי בכל אשר תרצי. אוהבת אותך המון המון עד בלי די. סימוש, חברה יקרה, מזל טוב ליום הולדתך. אני מברך אותך לבד עכשיו, כי שרית פשוט השתלטה על הברכה המשותפת. את יודעת שהיא אוהבת לדבר הרבה. אז ברכות לחיים מאושרים, שתמשיכי להיות החוליה המובילה שלנו בצוות. צוות הווי ובידור, שתמשיכי לשגע אותנו עם טיולים ומופעים, ובעיקר אל תשתני. שתדעי ימים של הגשמה והמון המון סבלנות עם פצצת האנרגיה, אופר. אוהב אותך, אילן. סימונה יקרה ואהובה שלנו, מזל טוב ליום הולדתך 50. אני מאחלת לך אין ספור רגעי אושר, שמחה ואהבה, מתוך בריאות טובה ואיתנה, יחד עם משפחתך היקרה ואהובה לך, הילדים, בעלך אופר וכל המשפחה המורחבת. אני מאחלת לך שתגשימי את כל משאלות הלב שלך לטובה, ותראי רק אור, ברכה ושמחה בחייך. אמא שלי נמצאת כרגע בבידוד, ואנחנו שולחים לך גם את הברכות ממנה. היא שולחת לך אהבה גדולה מאוד, והרבה הרבה חיבוקים ונשיקות לכבוד יום הולדתך. אז הרבה הרבה שמחה ומזל טוב ליובל שנותייך, בדודה האהובה. נשיקות, מזל טוב. שימה'לה, מזל טוב ליובל שנותייך, מאחלת לך חיים טובים, מלא אושר, מלא שמחה,
שהמחצית השנייה תהיה לך מלאה, ושתגשימי בה את כל מה שלא הספקת במחצית הראשונה, שיהיו לך חיים טובים ומאושרים עם אופר ועם הילדים המתוקים שלך. אין נחת, תמשיכי ועשי חיל במקום העבודה שלך, ותהני כל יום יותר מיום אחר. שיהיה לך רק טוב, עד 120, חיבוק גדול גדול והמון אהבה. יום הולדת שמח, סימה, המון המון מזל טוב, בריאות, אושר, אני מאחלת לך שתמיד תהיי בשמחה, שתמשיכי להיות אשת קריירה מצליחה, אישה טובה, ובאמת אני מקווה שתוכלי לחגוג כמו שצריך ושנדע ימים טובים יותר. מזל טוב. לאימא שלי היקרה, מזל טוב, עד 120, עד בת 50, מי היה מאמין? שמפה תמשיכי להגשים את עצמך, תמשיכי להיות הכי טובה במה שאת עושה, תמשיכי להפיץ אור בכל מקום, כשאת מגיעה אליה, תמשיכי להיות עמוד התווך של הבית, תמשיכי להחזיק אותנו, תמשיכי לדאוג לנו, תמשיכי לאהוב אותנו כמו שאת אוהבת, בלעדייך אנחנו כלום. אמא שלי מתגעגע אלייך מאוד, המון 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 המון, אוהב אותך מיליונים. מקווה שכל המצב הזה ייגמר ואז נוכל לחגוג לך כמו שצריך. שיהיה לך מזל טוב. ויד החיבוק תקבלי שאני אחזור הביתה. אוהב מלא. סימה ליקרה, הורדנו את הפיג'מה לכבוד יום ההולדת שלך. והתלבשנו לכבודך, אני מאחלת לך ליום הולדתך. מזל טוב, בריאות, אושר. וכושר לרדוף אחרי הבעל שלך כל הזמן, כל הכבוד לך. מה עוד? שיהיה לך רק טוב והצלחה בחיים בכל אשר תבחרי. אוהבת אותך, נשיקות. שימה לך, חברה יקרה, אני מאחל לך מזל טוב עד 120, שנחגוג רק שמחות, ושנצא כבר מהבידוד ונצא כבר מהמצב שאנחנו נמצאים. תשמרי על החבר שלי אופר, יישב קצת בבית, ושוב פעם, המון המון מזל טוב, בריאות, וקדימה מחל. סימוש יקרה שלי, מזל טוב, יום הולדת שמח. הזמן חלף ממש ממש מהר, והנה את חוגגת 50, לא נתפס, בלתי אומן ממש, את נראית נפלא, מתוקה שלי. אני מאחלת לך בריאות טובה, ושחייך יהיו מלאי אושר ושמחה. עם המשפחה המקסימה שלך, תעשי חיל בכל אשר תפני בהנאה, ותגשימי חלומות ומשאלות לב. מחבקת אותך באהבה ליום הולדתך. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, מתוקה שלי. נשיקות, מזל טוב. סימה, חברתי האהובה והוותיקה מתקופת הרווקות שלנו, מאחלת לך מזל טוב ענקי ליום הולדת 50, אישה מהממת, חזקה, חכמה, נבונה, אשת חיל. למדתי המון ממך, שמחה שיש לי חברה כמוך. עברנו חוויות ביחד, אבל גידלנו את הילדים ביחד, אנחנו נהנים ביחד, מבלים ביחד, ושנשאר תמיד רק ביחד. אני מאחלת לך, במיוחד בתקופת הקורונה הזאת, הלא צפויה, שיסמכו אותך ושתהיי מאושרת ביום מיוחד שכזה ועוד מספר עגול. תהני מהמשפחה, מהילדים, מהבעל, ורק דברים טובים. אוהבים אותך כל משפחת אילוז. מזל טוב, סימה, ליום הולדתך, יום הולדת שמח, מאחלת לך בריאות, אושר ונחת, ושתמיד תהני עם המשפחה והחברים. מתגעגעת ואוהבת מאוד. כל טוב, מותק. סימה יקרה ואהובה, אחותי השלישית, יום הולדת שמח, יובל שנים. אני מאחלת לך את כל הטוב בדיוק כמו שהלב שלך. אהבה, צחוק, חדווה, שמחה, נתינה, נחת מהילדים ושמחות בעזרת השם, בריאות, חוויות, המון טיולים והנאות. אוהבת אותך מאוד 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 מאוד. אמנם תכננו תכנונים אחרים, כרגע הם בהשהיה, אני מאמינה שאנחנו נספיק ונתכנן ונעשה אותם. יום הולדת שמח. סימוש היקרה,
בגיל 50 זה גיל כבד. שיהיה לך המון הצלחה, המון בריאות, עושר, טיולים, קניות והנאות בחיים. אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד. סימה היקרה, מנהלת יקרה, אשתו של עופר היקר, הרבה הרבה מזל טוב ליום הולדתך, שיתגשמו כל חלמותייך, המון המון והרבה בריאות ואושר. סימוש, כמו שאת רואה רוני התארגן לכבודך, הוא הסתרק. אני סתם זרקתי על עצמי משהו ובאתי. אני מאחלת לך סימה היקרה, היפה, האהובה שלי, בריאות, שמחה ואושר. וכשכל זה ייגמר, אנחנו חייבות לצאת עם הקבוצה שלנו לאיזה קרחנה. אתה עופר, אל תתערב, אתה תיקח אותה לכבוש פסגות בחול. שיהיו לך עוד נהרות לצלוח ועוד פסגות לגעת ולהגיע. אוהבת אותך, אני בטוחה שעופר יודע כמה את מיוחדת וכמה את איכותית. יום הולדת 50 כשאת למעשה נראית בת 25. נשיקות. אמא יקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-50, זה מצריך מזל טוב גדול גדול מאוד לשנת היובל. אני אאחל לך המון בריאות ונחת מהמשפחה המקסימה שלך, ומי ייתן שבשנים הבאות נחגוג שאנחנו כבר מחוץ להסגר ולסגר המטורף הזה שנכפה עלינו, וגם עד שתהיה לך הזדמנות בקרוב לחגוג עם המשפחה שלך יום הולדת. אז מזל טוב שוב ובריאות. בת דודתי האהובה והיקרה, מזל טוב ויום הולדת שמח. זה ציון דרך, החלפת קידומת. אני מאחלת לך הרבה נחת, בריאות, שמחה, גם מהמשפחה וגם בכלל. להמשיך להצליח ברמה המקצועית, ולהמשיך להיות אישה באמת מיוחדת כל כך כמו שהדעתנית, מלאת חיות, מלאת נדיבות ואהבה. בנוכחות כזאת מלאה. אז עד 120 פלוס פלוס. מזל טוב סימה, עם הולדת שמח, שתמיד יהיה לך רק טוב ורק שמח. מזל טוב.
פגישה.